2019 עוד רגע כאן, וכחלק מחגיגות השנה האזרחית החדשה, השיק אמש מגזין האופנה גו סטייל את גיליון הסילבסטר החגיגי שלו במסיבה נוצצת ומלאת צלד. אז מה התוכניות שלהם לשנה החדשה, איך עברה עליהם 2018, ועם מי הם מתכננים להתנשק בחצות? ספרי לי, איך את הולכת לחגוג את הסילבסטר השנה? אני מקווה שבחול. אני לא כל כך חוגגת את זה, אבל לצאת אולי עם חברות. אני טסה לקניה, לרוץ. אני עושה מחנה אימונים בקניה. כרגע לא, אבל אני בטוחה שהולך להיות היסטרי כרגיל. אין לי תוכניות לזה, אבל יש לי מי להתנשק. עם מי את הולכת להתנשק ב-12 בלילה? עם רואי. ברור. ואם הוא ירדם, אני אעיר אותו. פחות. בעלי חמסה, אהבה שלי. חמסה, חמסה, חמסה. יו, שלא יבוא עליי, פנס. ואם אפשר פשוט כאילו, you know, נשיקה פלוס פלוס, בדיוק בדקה הזאת, that's how the year should start. מה יכול להיות יותר טוב מנשיקה בסילבסטר? You know, second, third, fourth, whatever, אולי נעשה ילד. אני מאמינה שנעשה פייסטיים ונעשה את זה מהמרחק. נראה לי רק שהגיע ה-12:00, אני אדע. בטוח זה יהיה משולרד. מה את רוצה להשאיר מאחורה ב-2018, לשקוע? רווקות! קאובקים שליליים. את ההפלה שלי, את המוות של אח שלי ואת העלייה במשקל. כן, כאילו, מה זה להשאיר? להשאיר מאחורה, ברור. מה את מציבה במקום הראשון בטודו ליסט שלך ל-2019? מוזיקה. זה מה שהולך להיות ב-2019, מריה דומרק זמרת. כן. לעשות ילד, ילדה, תאומים, שלישייה, מה שיבוא. לא לפחד להעיז, הנה עובדה, העזתי לעשות דבר כנראה הכי מטורף וזה כל כך השתלם. אני כבר בת 34. ואני רוצה הרבה ילדים, וצריכה לתקתק את זה. שאני אמשיך לאהוב, שימשיכו לאהוב אותי, ויאללה, ואתה יודע, ואורגיה אחת גדולה. זה הדיבור, אומרים שב-2019 זה עניין של אורגיות.